שלום לכולם, אנחנו נלמד היום ביחד אה, בעצם איזושהי מיומנות שפוגשת אותנו בכל תחומי הדעת אה, שקשורה למענה על שאלות. אנחנו מתייחסים לשאלה כטקסט ונלמד היום את כל השלבים בפיצוח מטלה. בעצם אנחנו רוצים להציג ביחידה הזאת לחלץ מידע ממטלה, לזהות מהי הדרישה, בהתאם לזה לתכנן את התשובה, כמובן לכתוב את התשובה, והדבר החשוב, ולא נשכח אותו, זה להפעיל בקרה על התהליך. אנחנו יוצאים מתוך הנחת יסוד שכל שאלה, מטלה, משימה שהתלמיד מקבל או נפגש, שוב אני אומרת בכל תחומי הדעת, זה למעשה איזשהו טקסט, טקסט במובן שאפשר להפיק ממנו מידע, לפני שניגשים לביצוע ההוראה. הרבה פעמים אנחנו רואים שתלמידים רואים שאלה, ומיד מסתערים לענות תשובה, בלי להבין שרגע, יש לנו פה איזשהו מידע נתון בשאלה, שרק אחרי שאנחנו מבחינים שזה המידע הנתון, אנחנו יכולים לצאת למענה על השאלה. למה זה כל כך חשוב לנו לזהות את המידע? כי אז התשובה תהיה מדויקת יותר. הרבה פעמים תלמידים עונים על מה שכבר נתון בשאלה, והם מפספסים שהתשובה צריכה להיות משהו אחר. אז החלוקה הזאת של חלק שבו השאלה אומרת לנו משהו, וזה המידע הנתון בשאלה, לבין החלק השני, שמה השאלה מבקשת ממני, וזה המידע הנדרש בהתאם להוראות השאלה. אנחנו מבינים שאם תלמיד יעשה את ההבחנה הזאת בחלקים האלה בשאלה, הוא עשוי להגיע למענה מדויק יותר. בואו ניקח דוגמאות מתחומי דעת שונים שהתלמידים שלנו נתקלים, למשל גיאוגרפיה. אני קוראת את השאלה, קראו את המאמר האתגרים בעקבות העלייה הגדולה. בשלוש השנים הראשונות לקום המדינה התקיים ויכוח בהנהגת המדינה אם יש להגביל את העלייה או לקבל כל יהודי המעוניין לבוא לארץ. שערו מה הסיבות שמעלים הצדדים השונים והביעו את עמדתכם. האם פעלו המנהיגים כשורה כשהחליטו לקבל את כולם על אף הקשיים? נמקו. אז בואו נראה איך אנחנו לפי השיטה פועלים בשאלה הזאת. אני בעצם בודקת מה החלק הראשון בשאלה, מה השאלה אומרת, מה המידע שנתון לי בשאלה. אז כמו שאתם רואים, סימנו את זה בירוק. קראו את המאמר האתגרים בעקבות העלייה הגדולה. היו אתגרים. בשלוש השנים הראשונות לקום המדינה התקיים ויכוח בהנהגת המדינה אם יש להגביל את העלייה או לקבל כל יהודי המעוניין לבוא לארץ. זה מידע שהשאלה מוסרת לי, וחשוב להתייחס אליו, זה נקודת המוצא. עכשיו אני בודקת מה השאלה מבקשת, זה החלק השני בשאלה, מה הם הדרישות, מה אני צריכה לעשות. אחרי שהבנתי מה המידע, שערו מה הסיבות שמעלים הצדדים השונים, הביעו את דעתכם, נמקו. זאת אומרת, יש לי את המידע ועכשיו זו המשימה שלי, זה מה שנדרש. מכאן אני גוזרת את מבנה התשובה. צריך להיות בתשובה פתיח, שזה הצגת המידע בשאלה, כמו למשל, בשלוש השנים הראשונות לקום המדינה, או בעקבות העלייה הגדולה היו אתגרים רבים. אני יוצאת בפתיח מתוך המידע שהופיע לי בשאלה. קיימת דילמה לגבי הגבלת העלייה, זה המידע שהשאלה מסרה לי. מכאן אני יוצאת לגוף התשובה. גוף התשובה הוא בעצם המענה, מה השאלה דרשה ממני. סיבות הצדדים השונים, כי זה מה שביקשו, להביע את הדעה שלי, את העמדה שלי לגבי הדבר הזה, ולמנות ולפרט נימוקים. נעבור לתנ"ך, דוגמה נוספת מתנ"ך, קראו את הפסוקים, ויש לי משימה ראשונה, אביא מפסוקים א' עד ה', שתי דוגמאות לביקורת הנרמזת בנוגע להתנהגותו של יהודה כלפי משפחתו, והסבירו כל דוגמה. והסעיף השני, קראו פסוקים כ"ה עד כ"ו, בעקבות מה שסופר על יהודה בפסוקים אלו, כתבה אלטמן דברים אלה, בשתי מילים קנה יהודה את עולמו. מה הם שתי מילים אלה? ומדוע בזכותן יהודה קנה את עולמו? הסבירו את דבריכם, זו שאלת בגרות מתנ"ך. גם כאן
כמו שהצגנו את שני החלקים. מה המידע הנתון בשאלה? יש ביקורת על התנהגותו של יהודה כלפי משפחתו, זה השאלה מספרת לי. אחר כך אני עוברת לדרישות המטלה, להביא דוגמאות מהפסוקים לביקורת על התנהגותו של יהודה. מה המיומנויות הנדרשות בשאלה כזאת? אנחנו צריכים לחשוב על זה. כאן תפקיד המורה להסב את תשומת ליבו של התלמיד איזה רמת חשיבה הוא נדרש להפעיל. פרשנות והסק, ובסעיף ב' היה פירוש מילים בשאלה, התלמיד צריך לפרש מה אומר הביטוי קנה את עולמו, וגם כאן להציג רמת חשיבה של פרשנות והסק, ולהגיד מה ההקשר של הביטוי הזה בפסוק. בואו ניקח דוגמה נוספת מתחום המדעים, תחום המדעים מתוך מבחן לכיתות חטיבת הביניים. חלק א', מה קרה בחורשה? בסביבה ליד בית הספר נמצאת חורשה, החורשה משמשת כסביבת חיים למגוון יצורים חיים, לדוגמה עצים חרקים מכרסמים, ציפורי שיר ועופות דורסים כמו תנשמת, אשר רעש חזק עלול להבריח אותן. אחד, בחורשה יש מרכיבי סביבה. מיינו את מרכיבי הסביבה שמופיעים במחסן המילים, יש לנו אחר כך לשתי קבוצות וכתבו אותם בטבלה, ויש לנו פה את מחסן המילים. משימה שנייה, כתבו כותרת מתאימה לכל אחת מהקבוצות בשורה הצבועה בטבלה. אז גם כאן אנחנו רואים שבעצם השאלה פותחת במידע, זה בדיוק החלק שדיברנו עליו, החלק הראשון. מה המידע בשאלה? החורשה משמשת סביבת חיים למגוון יצורים חיים. בחורשה יש מגוון מרכיבי סביבה. ברגע שהתלמיד מבחין שזה מידע בשאלה, אין סיכוי שהוא יתבלבל בתשובה ויענה על זה, כי זה השאלה כבר אומרת. ועכשיו מה נדרש בשאלה? למיין את מרכיבי הסביבה ומיומנות של הכללה, לתת כותרת לכל קבוצה. אז מה היה לנו כאן בעצם? אנחנו רוצים ללמד את התלמידים שכשהם ניגשים לשאלה, אנחנו לא מסתערים עליה. אנחנו משתהים רגע ומבינים שיש לנו פה שני חלקים נפרדים, וההבחנה בשני החלקים האלה תסייע להם לדייק. קודם כל, חלצו את המידע הנתון, מה השאלה אומרת. לאחר מכן, עטרו את המשימות הנדרשות, מה השאלה מבקשת. בואו תכינו מבנה לתשובה, תראו ממה התשובה שלכם צריכה להיות בנויה. בצעו בקרה לתהליך, תראו שבאמת התייחסתם לכל הסעיפים הנדרשים בשאלה, לפי מילות ההוראה ומילות השאלה, ולבסוף קידו את התשובה. שיהיה בהצלחה. איפה זה אותי? עשית רקורד? לחצת על רקורד לפני?